שלום לכולם. קודם כל, באמת, תודה רבה לכם שבאתם היום, ותודה רבה לכם שאתם חלק בפרויקט הזה שאנחנו מנסים לעזור לכם, ותודה רבה למכובדים שהגיעו לפה, חברת הכנסת מירי רגב, וקובי כחלון, ממלא מקום ראש העיר, ואחרים. הפרויקט הזה נולד, כמו שאריק אמר, צורך בעצם, שנבע כתוצאה מה... זה התפרסם גם בטלוויזיה, אבל אנחנו כבר שמענו על תלונות קצת לפני, ועשינו את זה בפני לקוחות שלנו. אחד מהם, ג'ף רויר, שאני רוצה מכאן להודות לו על כל התרומה שלו. מיד כשהוא שמע על זה, הוא החליט שהוא גם תורם לכל העזרה, וגם כל הפרויקט של הארוחות ביום שישי בלילה וביום שישי בערב בבית יהודה, אז זה כמובן במימונו, וגם כל מיני מתנות שאנחנו מעניקים מדי פעם לחיילים בודדים, וגם הערב הזה וכל המתנות שיש פה, שאתם תקבלו אותם בהמשך. אני באופן עצמו, ג'ף, רוצה למסור את אהבתו אליכם. בעצם אנחנו מאוד שמחים, קשה לבטא את זה במילים, אבל אנחנו מאוד שמחים. עושה לנו מאוד טוב לראות שלמרות הקושי בלהיות חייל בודד וכל הקשיים היומיומיים שאתם מתמודדים איתם, אתם בכל זאת תורמים למדינה שלנו. נמצאים בצבא, נמצאים עדיין במסגרת, באים לארץ ומתגייסים. זה לא דבר שהוא מובן מאליו, ואנחנו מודים לכם על זה באופן אישי ורוצים לעזור לכם. שוב, תודה רבה לכם, ושיהיה לכם בהצלחה. שלום לכולם, שמי קובי כחלון, אני סגן ראש העיר וממלא מקומו פה בירושלים. אז קודם כל אני שמח ומודה למי שהזמין אותי. לא להרבה מקומות אני נהנה להגיע, כמו שאני נהנה להגיע ולפגוש אתכם. ירושלים מברכת את בואכם, אנחנו ממש שמחים שאתם כאן. אני רוצה להודות למיר קמחי ולחברת הכנסת לבאדון זיר. תודה גם לך, חברת הכנסת מירי רגב, שהתכבדת בבת ירושלים. ואני רוצה לומר לכם שפגשתי את זה שמממן עכשיו את הארוחה ואת זה, את אדון ג'ף. הוא שומע ירושלים, הוא רועד, וכשהוא שומע ישראל הוא עוד יותר רועד, וכשהוא שומע חיילים אז הוא עוד יותר מתרגש. וגם אריק שחיבר, והוא מחובר איתו, גם ניר. תודה, אנחנו מקווים שנעשה פרויקטים שותפים ביחד, ותודה רבה לכולם. לפני בערך שנה, שנה וחצי, אני רק אספר על מה שהיה לפני, היינו בערך 4-5 מכל החיילים שנמצאים פה, בבית החייל, ובאמת היה מצוקה של אוכל, מצוקה שהגיעה למצב כזה שהיינו מבקשים שאריות מסעדת אימא, היינו עובדים ביום שישי, לקחת מה שהיה נשאר להם. החיילים היו מדי פעם משנים ברחוב, כי לא היה מקום מבתי החייל, כי היו מביאים כל מיני סדאפים וכל מיני דברים כאלה. ואז עשינו את הכתבה, לבוא ולעשות את הכתבה שלו ביחד בערוץ 2, ואחרי זה דברים התחילו לזוז. אריק בא אלינו לבית החייל, ומשם התחילו להגיע אלינו ארוחות לבית החייל, והם התקשרו אלינו כמה פעמים בשבוע לראות מה קורה איתנו ואם הכל בסדר. כל הדברים שאנחנו צריכים. המצוקה האמיתית של החיילים, שאני אמרתי את זה כאילו לכל המש"קיות ת"ש והדברים האלה, זה פחות הקשיים של היום-יום, הקשיים הכספיים, הדברים האלה, זה יותר שהם נזרקים בין הכיסאות שמקשיב להם ושומע אותם באמת. ובאמת כמה חודשים אחרי הכתבה, עיריית ירושלים, בני כץ הגיע אליי, ואני עובד אצלו כרגע. הוא פתח... היום נציג חיים עובדים מטעם העירייה, והעירייה גם עושה המון ותורמת המון במגוון פעילויות לחיילים בודדים, לקחו אותם למלא הופעות, כל מיני דברים כאלה. וכולם עובדים בשיתוף פעולה ביחד, גם עיריית ירושלים, גם אריק, גם ציקי, שיש פה חלק מהחיילים שמכירים אותו, שהוא יותר עובד עם החיילים האמריקאים, גם שפרה שחר, וזו פעילות שהיא כבר מאוד גדולה ומאוד מסיבית. ואני מודה בשם החיילים באמת לכולם. דאחמר רגב, לכל האנשים שיושבים, אני לא כל כך מכיר, אבל באמת תודה רבה לכם, ובאמת גם תודה רבה לאריק, שהוא באמת כל הזמן רק מחבק אותנו, הוא הכי חבר שלנו בעולם, אני יכול להתקשר אליו ב-2 בלילה ולדבר איתי שם, חברה שלי.
לי והוא מקשיב לי והכל סבבה ו... בסוף נהפוך אותו לקצינת תש. הוא באמת כאילו, הוא ואלי כאילו שאיתנו בנועם שבא כל יום שישי והם איתנו כמו חברים שלנו כל הזמן. באמת תודה רבה, אתם הפכתם את חיים בודדים למשהו אחר לגמרי, משהו על לפני שנה וחצי. יש פה 4-5 אנשים שבאמת עובדים כל התהליך שיכולים להיות עדים לזה ובאמת אנחנו מודים לכם מאוד, תודה רבה. תראו, באמת, אני מאוד מאוד מתרגשת להיות פה היום. אני 25 שנים שירתתי בצבא, תפקיד האחרון שלי כדוברת צה"ל, תקופת ההתנתקות, תקופת מלחמת לבנון השנייה, זה לא היה פשוט. פגשתי עשרות חיילים, מאות חיילים, אלפי חיילים, בהסתובבות שלי בשטח, וביניהם גם חיילים בודדים, חיילים בודדים שמתחלקים לשני סוגים. שני כאלה שהגיעו מחוץ לארץ ועזבו את המשפחות שלהם, והגיעו כדי לממש את הציונות שלהם ולתמוך במדינת ישראל. וכאלה שהייתה להם אופציה לא לשרת בצבא, כי היו להם קשיים בבית, שהיו יכולים להשתמט כמו אחרים, והחליטו שלמרות הקשיים שלהם בבית, הם משרתים בצבא, ועליכם, אתם אלה, שמייצגים את אותם אנשים, שלמרות הקשיים בבית, ולמרות שזה לא פשוט, ואני יודעת ש... ואני שומעת בכאב עדיין שאוזי אומר לי, שאנשים ישנים בספסל, דבר שיכול להרוג אותי, זה דבר שאני לא מוכנה שיקרה. לא יכול להיות שחייל וחיילת שמשרתים בצבא הגנה לישראל ישנו על ספסל. זה דבר שלא יעזור, לא יעלה לדעת. ואנחנו נהפוך את מה שצריך להפוך כדי שהדבר הזה לא יקרה. אתם צריכים לשרת בצבא, כי זה הדרך, זו הדרך שלכם להשתלב בחברה הישראלית. אמר פה קובי כחלון, ידידי שאני מאוד מאוד מעריכה אותו, תלמדו, תלמדו, תלמדו. גם אני לא באתי מבית של... אני גם נולדתי בקריית גת, ההורים שלי עלו ממרוקו, בשכונה שגרנו בה הרבה מאוד שנים, שכונת רכבות, היה שם הרבה עוני, ותמיד הסתכלנו מעבר לכביש לאותם בתי קרקע עם עצי התפוזים. וידעתי שאני יום אחד אחצה את הכביש, אני אכתוב את התפוזים האלה, אבל לעולם אני לא אשכח מאיפה באתי. כי המקום הזה נתן לי את הכוח לעשות את הדברים מהלב, מהנשמה, לדאוג לצדק חברתי, לדאוג לזה שאנשים יקבלו את מה שמגיע להם. וזה דחף אותי לעשייה, ואני אומרת את זה לכם כאילו אני מדברת אל הילדים שלי, יש לי ילד בצבא היום. אני אומרת לכם, יש ימים שזה קשה, כשאני שומעת את אוזי אומר לי, אני לא יכול להמשיך לשרת, כי אני צריך לעבוד ובלילה לא נותנים לצאת, אז אני אומרת לו, אתה לא תשתחרר מהצבא. אתם לא תשתחררו מהצבא, אתם חייבים לסיים את השירות הצבאי. אף אחד לא בודק לכם איך שיימתם אותו. אתם, יש לכם תעודת שחרור של השירות הצבאי, זה מקפצה לעתיד. זה מקפצה לעתיד, אין מה לעשות, ויש לכם קשיים, וזה לא פשוט, ולכולנו יש קשיים. ואני מפה הולכת למשפחת שליט. ותאמינו לי שהוא בתוך המערה הזאת כבר 4 שנים, 5 שנים יש לו יותר קשיים. אז שאף אחד לא ידבר, כולנו יש לנו קשיים. אנחנו בסוף צריכים לסיים את השירות הצבאי, כדי שמפה אתם תצליחו בחיים שלכם, ותוכלו להקים משפחה, ותוכלו ללמוד, ותוכלו לתת לילדים שלכם את מה שלחלקכם היה, ומה שלחלקכם לא היה. אבל דבר אחד יש לכם, את זה שהחלטתם לשרת בצבא. ויש הרבה אנשים טובים, פותחים את הלב, ופותחים את הכיס, ועוזרים למי שצריך, רק צריך לדבר, צריך להגיד, אז זה לא יכול, אז מישהו אחר יכול, או הוא לא יכול, אפילו מישהו אחר שיכול. אנחנו נמצא את הדרך, כדי לעזור לכל אחד מכם, לסיים את השירות שלו בכבוד, בצורה מכובדת, ומצד שני לפתור לכם את הבעיות. ואני יודעת שכל אחד שיושב פה, כל אחד, יש לו כל אחד את הבעיות שלו ואת הקשיים שלו. אבל אנחנו פה בירושלים, עיר הקודש, בירתנו, ביום שישי, לפני כניסת שבת, עם כאלה אנרגיות של נתינה ושל אהבה, וזה המקום באמת לתפילה ולהודיה על מה שיש לנו. וביחד אנחנו בעזרת השם נעשה ונצליח. אני אמרתי גם לאריק, שאני רוצה באמת להודות לך אריק על זה שחיברת אותי לנושא הזה. לא שלא הייתי מחוברת לנושא החיילים הבודדים, אבל כיושבת ראש ועדת כוח אדם במילואים בוועדת חוץ וביטחון, יש הרבה מאוד נושאים שאני מטפלת בהם. ולא האמנתי שיש כאלה בעיות עם החיילים הבודדים. באמת באמת שלא האמנתי. ברגע שאריק בא והציג את זה, קיימנו דיון ראשוני, הדברים התחילו להשתפר, חלק מהחיילים שישבו אצלי בדיון ובחרו, כשאני רואה חייל בוכה זה ישר קודם כל גורם לי לבכות, ומצד שני להבין שאם חייל בוכה זה הוא בוכה מכאב. הוא בוכה מכאב כי הוא רוצה לעשות את זה, והבנתי שיש קשיים עם בית החייל ופתרנו את הקשיים, ואם יש עדיין עוד קשיים אז אנחנו נפתור את
את הקשיים, נעשה דיון המשך בוועדת החוץ וביטחון כדי לפתור את העניין הזה. אז אני רוצה להודות לך אריק על העניין, ואני מבקש ממך, תרכז פה את כל הבעיות, חלק שמעתי יותר, חלק לא הצלחתי לדבר איתכם, נרכז את הבעיות, נראה מה אפשר לעזור לכל אחד ואחד מכם. דבר אחד אני מבקש מכם, יש פה אנשים טובים עם לב באמת גדול. אין שום סיבה בעולם שתשנו על ספסל ברחוב. כשאומרים לי חיילים שהם צריכים ללכת למסעדת אימא לבקש את השאריות מהאוכל, לאיזה מצב הגענו? אין דבר כזה, לא יקרה. אז יש קשיים בצבא, ויש קשיים עם המפקד, ונשארים משמרות, הכל בסדר. אבל אוכל ולינה זה א' ב' שאנחנו נדאג שיהיה לכם. וכאן שמעתם, אמר את זה קובי, וכל מה שהוא אומר הוא מתכוון, אנחנו נעשה את זה, ואם צריך אנחנו נשתף פעולה על הדברים האלה, ונלך ביחד. נדבר עם אביגדור קהלני, נדבר עם אילן טל, עם כל המנכ"לים ויושבי ראש, ואם צריך להגיע לרמטכ"ל ולשר הביטחון ולמי שצריך, כדי שחייל לא ימצא את עצמו ישן ברחוב ולא מאושפז בתא תזונה כי לא היה לו מה לאכול. זה לא קרה ולא יקרה דבר כזה או זה. אני רוצה להודות לגיא על הארוחה המדהימה הזאת. הרגת אותנו, יצאנו מפחלות שהגיע לכאן, ואני יודעת כמה הוא עסוק בכל האירועים ובכל המשימות שיש לו כאן בירושלים, על העשייה הברוכה שלך בירושלים, על שיתוף הפעולה העתידי שלנו בנושא הדירות לזוגות צעירים, וגם כמובן על כל מה שקשור פה לחיילים בודדים, למכון ירושלים לצדק, לג'ף רויר, לעורך דין מיירס, לניר חיקימחי שהוא כבר כמובן דיבר, לנועם שעובד פה עם ארי, על כל מה שאתה עושה ועל כל מה שאתה מקדם, למייק אבנס, שגם אותם אני לא מכירה אף אחד מהאנשים האלה ואני מאוד אשמח להכיר אותם, אבל אני מבקש ממך למסור להם באופן אישי שהלב הגדול שלהם וזה שהם תומכים פה באנשים והם גורמים לחיילים להיות שמחים, זה הדבר הכי חשוב שאנחנו עושים וזה תמיד מחזיר טוב לאנשים. מי שמצטרף ועוזר בכל מקום שאפשר. אני רק אומר שעמי לוי נותן גם את השמיכות פה למתן ממנו, וגם מי שאיתנו כבר הרבה זמן, גם את הנעליים שקיבלתם וגם את החולצות שקיבלתם בפסח, זה מתנה מרמי. באמת, באמת, לכולם. ובסוף, בסוף, תודה לכם, שעם כל הקשיים, ועם כל הכאבים, ועם כל באמת ההתלבטויות, אתם החלטתם לשרת בצבא, להתנדב, ומה שככה זה נקרא בעיניי. כי אין לנו מדינה אחרת, אין לנו צבא אחר, ואין דבר יותר גאווה מלהיות חייל וחיילת בצבא הגנה לישראל עם תעודת שחרור מהצבא, שזה יסלול לכם את הדרך קדימה.